חנה, איך עושה דג? איך עושה דג? מה אתה עושה? בבוס בבוס? תבין שיקה. נכון, ככה עושה דג. מה? איפה אבא? תגידי אבא. חנוני. חנוני. איך אומרים? אבא. אבא? כן, אבא. איך אומרים מעייני? ממה? כן. ואיך אומרים? תגידי בן. בן. לא, לא לשתות. זה לא טעים. ביי חנה. תעשי ביי. צ'וצ'ה. חנה, ביי. תבין שיקה חנה. ביי חנה. ביי. לא, רק למצלמה.